אחד הנושאים שהכי הרבה אנחנו מתמודדים בחיים זה עניין הפרנסה. חז"ל אומרים, ממון יכול להעביר את האדם על דעתו. ובאמת, מצד אחד, האדם בעולם הזה חייב ממון. אי אפשר להסתדר בלי ממון. בפרט אם הוא אחראי על משפחה ויש לו אישה וילדים ובית להחזיק. ובכל מקרה, אדם לא יכול לחיות בעולם הזה בלי ממון, לכן צריך לעשות את ההשתדלות בממון. אבל אחד העבודות שלנו בעניין הזה זה לשים לב ולהתבונן מאוד עד כמה השתדלות צריך לעשות בממון. כי אם אדם עושה השתדלות יותר מדי, על ידי זה, באים כל הכישלונות. אומר רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן בתורה למד, שכשאדם חושב יותר מדי על הממון, ומשתדל יותר מדי בממון, אומר כך, מחשבתו, נכנס בתוך מחשבתו דמיונות ושטויות. ועל זה נאמר, הלכו בשטותה. זה כתוב בזוהר הקדוש, שאדם נכנס לדמיונות ולשטויות. והוא מתחיל לדמיין, והוא חושב שעוד מעט הוא יהיה עשיר העולם, סגן עשיר העולם, וצריך לדעת. אם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת ממון לבן אדם, הוא ייתן. אנחנו צריכים לשים לב להתבונן, עד כמה מוטל עלינו חיוב ההשתדלות. הקדוש ברוך הוא לא מצפה מאיתנו 22 שעות ביממה למסור את הנפש על ממון. לכן, אחת העבודות בעניין של ההתעסקות הנכונה, ההתייחסות הנכונה לכל הנושא של הפרנסה ושל הממון זה שאדם יגדיר לעצמו מהו גדר ההשתדלות שהוא צריך לעשות ולהשתדל מאוד, לא לחשוב ולא לעשות יותר מזה. ואדרבה, ועל ידי זה באה כל הברכה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.